הסיפורים בשפה הזאת המיוחדת במינה, שפת המוזיקה, שבעצם לא מדברים בה בכלל. אז איך תבינו? בואו נראה סיפור קצר על הטוף הקטן. עכשיו אני אנגן את המנגינה.
קרה המופע? כן, מה נהנתם? אני אהבתי את הקטע של הפנטומימה. יופי. אני את הסיפורים. נפלא, תודה רבה. אני נהניתי מהכל. תודה רבה.